אנחנו מתחילים בטקס ההתפשטות, מורידים את הכובע. אחרי שכבר הורדנו את המגן צוואר ואת הכפפות. צריך לצלם את זה ביום הראשון, אז זה היה משהו. מי חשב על זה? החליפה ששוקלת איזה 8-9 קילו. פותחים את הרוחסנים עד המותן. במקרה שעורך אלעד וקרסול. עד המותן, כן. עוד רוחסן. הרבה רוחסנים. אוקיי. פותחים נעליים אצל שי, זה בלי שרוכים, אז זה קל, לא? לכל האחרים זה עם שרוכים. הידד הסקוץ'. אני שצריך להוציא אותו. אוקיי, מורידים את החליפה הכבדה. עכשיו, מורידים גרביים של ספרטיקה. מתחת לזה יש עוד זוג שכרגע לא נוריד אותם. שימה פה. מתחת לזה יש עוד זוג של גרביים טרמיות שכרגע לא נוריד. ועכשיו אני הולך לשירותים. ורגע, ואת הז'קט לפלנד שלנו. מתחת לז'קט לפלנד יש עוד חולצה, ומתחת לחולצה... זהו. לא לבשת? היום לא, אבל בדרך כלל יש עוד חולצה. יש טרמית, וגם מתחת למכנסיים יש מכנסיים טרמיות. וזה סיפור שלוקח איזה רבע שעה בבוקר להתלבש. וזה הכל. שי, תגיד שלום למצלמה. שי. ביי.